שלום וברוכים הבאים לשיעור מספר 3 בקורס השיווק האינטרנטי של מכללת הברט למינהל. אני רועי אוחיון, מנכ"ל המכללה. השיעורים הקודמים ראינו איך אנחנו לוקחים את העקרונות של שיווק ומיישמים אותם בעסק, וראינו איך אנחנו רוצים לבחור את אפיקי השיווק שנכונים עבורנו. השיעור הזה אנחנו יכולים להתמקד בכל ההכנות שאנחנו צריכים לעשות כדי שנוכל להעלות שיווק ופרסום שהם אפקטיביים ויביאו לנו תוצאות. אז בואו ניכנס לשיעור. דבר ראשון שצריך לדעת זה שלפני שמוציאים כסף על פרסום כלשהו, אנחנו חייבים לדעת שהפרסום הזה הולך לעבוד לנו. זאת אומרת, אני לא רוצה להוציא כסף שאני לא יודע בוודאות שהולך לחזור אליי חזרה. שני עקרונות נוספים שקשורים לזה זה שאנחנו משווקים רק את מה שאנחנו יכולים לספק, ושאנחנו משווקים רק את מה שאנחנו יכולים למכור. זאת אומרת, אין טעם לשווק עכשיו, ללכת ולמכור משהו שאני לא יכול לספק אותו ללקוח. זאת אומרת, אם אני כרגע לא יכול לספק ללקוח סירת מרוץ, אין לי מה ללכת ולשווק סירת מרוץ. מצד שני, אם אני הולך ומשווק, יש לי סירות מרוץ ואני הולך ומשווק סירות מרוץ, אבל מצד שני אף אחד לא מתעניין בסירות מרוץ, אז חבל לי על הזמן. השיווק שלי לא הולך להיות יעיל, מכיוון שזה לא משהו שנדרש או רצוי מבחינת הלקוחות הפוטנציאליים שלי. עכשיו בואו ניקח את כל העקרונות האלו ובואו נראה איך אנחנו למעשה מיישמים אותם בכל מה שקשור להכנות שאני צריך לבצע בשיווק שלי. אז קודם כל, תבינו שעבודת הכנה מונעת מכם בזבוז. זאת אומרת, אם אתם תעבדו, אם תכינו את עצמכם כמו שצריך בכל התהליך השיווקי הזה, אתם למעשה תחסכו כסף שמן הסתם הוא יקר ואפשר לעשות אותו עוד דברים. אז השלב הראשון זה לבחור מוצר או שירות שאנחנו רוצים לשווק. זה השלב הראשון. אני לא מנסה למכור את הכל בבת אחת. אני לא מנסה ללכת ולהפוך את העולם כדי להוציא את כל המוצרים או את כל השירותים שלי לאור במכה אחת. אני מנסה למכור או לשווק כל פעם משהו אחד בכל פעם. עכשיו, לאחר שבחרתי משהו כזה, אני עושה סקר לגבי המוצר או השירות הזה. אחרי הסקר אנחנו מנתחים את תוצאות הסקר, ואז אנחנו נכין תוכנית פעולה בהתאם לתוצאות הסקר והמשאבים שקיימים לרשותכם. זאת אומרת, אני צריך לראות איך אני מנצל את המשאבים שקיימים ולא את מה שלא קיים, ואיך אני מתייחס למה שגיליתי בסקר כדי באמת להוציא תוכנית פעולה אפקטיבית ושיווק שהוא יעיל. אז בואו נראה כמה כללי עבודה עם סקרים. קודם כל, כשאני אומר סקר, אני מתכוון ללכת ולראות מה הלקוחות הפוטנציאליים שלי חושבים על המוצר או השירות. פשוט ללכת אליהם ולראות איך הם רואים את הדברים ומה חשוב להם ומה לא חשוב להם. אז כמה כללי עבודה שמאוד חשובים לסקרים, אך ורק שאלות פתוחות. אני לא רוצה שאלות סגורות, לא שאלות של בחירה מרובה, אנחנו רוצים שאלות פתוחות בלבד, כי אנחנו רוצים לקבל בדיוק את דעתו של הלקוח לגבי המוצר או השירות הזה. דבר שני זה בלי שאלות שהתשובה עליהם יכולה להיות כן או לא. אני רוצה שהלקוח ידבר, אני רוצה שהלקוח הפוטנציאל שלי כל הזמן יסביר לי שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם מה הוא חושב על המוצר או השירות הזה. אז אם זה רק שאלת כן או לא, זה לא מפיק לי הרבה. הדבר הבא זה לא הרבה שאלות, לא לתת עכשיו מגילה של 22 שאלות, זה לא מבגרות בתנ"ך. הרעיון פה הוא באמת ללכת כמה שאלות קצרות שהן פתוחות, שהלקוח משיב עליהן מתוך מה שהוא מכיר ויודע, וכמובן בשפה פשוטה, בלי מונחים טכניים. אם אתם עכשיו מתעסקים בתחום ההייטק, בלי להכניס כל מיני מונחים טכניים בתחום ההייטק, לדבר בשפה פשוטה שגם הבן אדם מהרחוב יוכל להבין אתכם. עכשיו, בואו ניקח דוגמה לאיזשהו סקר, למשל, מה רמת ההשכלה שלך, גיל, מה לימודים אמורים לתת לך, מה דעתך על לימודים. שימו לב, כל השאלות האלו הן שאלות פתוחות שגורמות לבן אדם לדבר. יש כאן שתי שאלות שמשמשות לסיווג למעשה של הלקוחות. שתי השאלות הראשונות, מה רמת ההשכלה שלך ומה הגיל, כדי לאפשר לי לפלח את הסקרים לגילאים או לרמת השכלה כזאת או אחרת, וניתן לעשות את זה גם בסקרים שלכם. שימו לב שארבעת השאלות האחרות, אלה באמת השאלות שנועדו לתת הבשר, מה לימודים אמורים לתת לך, מה דעתך על לימודים, איפה תבחר, איפה ללמוד ומה ללמוד, מה דעתך על מוסדות להשכלה גבוהה. כל הדברים האלו באמת נותנים לי דעתו של הלקוח הפוטנציאלי שלי לגבי המוצר או השירות שאני אנסה לקדם כתוצאה מהסקר הזה. עכשיו בואו נלך ונבין מה אנחנו מחפשים בעצם. אנחנו עושים סקר, המטרה היא למצוא כפתור. כפתור זה מה שממשי לרוב האנשים באותה קבוצה. בואו ננסח את זה שוב פעם מחדש. כפתור זה מה שרוב האנשים באותה קבוצה אומרים לכם. אם רוב האנשים באותה קבוצה בסקר הקודם פה הלכו ואמרו לי שמה לימודים אמורים לתת לך, אז לימודים אמורים לתת ידע, זה הכפתור. לימודים אמורים לתת ידע, אז הנה הכפתור שלי, ידע. איך תבחר איפה ללמוד ומה ללמוד? אם רוב האנשים אמרו לי על פי אני אחפש באינטרנט ולפי המלצות, אז זה הכפתור, אינטרנט והמלצות.
אוקיי, זה מה שרוב האנשים באותה קבוצה ענו לכם לגבי שאלת סקר. זה כפתור. עכשיו, זאת המטרה בסקר. המטרה של סקר היא ללכת ולמצוא כפתור. עכשיו, ברגע שיש לכם את הכפתור, כל מה שנשאר לעשות זה לשלב אותו לתוך המודעה הפרסומית שלכם, וזהו, סיימתם. זה כל הרעיון, כי בשנייה שיצרתם את זה, שמתם משהו שהלקוח הפוטנציאלי אמר לכם, הוא הגיע מהלקוח הפוטנציאלי, הוא לא הגיע מכם, וזה נמצא בתוך המודעה הפרסומית שלכם. אוטומטית יש לו חיבור למודעה הפרסומית. וזה כל הרעיון. הרעיון הוא לחבר אותו למודעה הפרסומית, ככה שברגע שיש לו חיבור עם זה, הוא יגיב למודעה הזאת. בואו ניקח עכשיו כמה דוגמאות. כפתור שנמצא בסקר שנעשה, הוא שמס הכנסה לוקחים ממני יותר מדי. היישום של זה, אתה משלם יותר מדי למס הכנסה, על מנת לשמור יותר מהכסף שלך אצלך, פני עוד היום למשרד רואי החשבון גרושניק, ותפסיק לשלם את כל מה שאתה מרוויח למס הכנסה. אוקיי, זה דוגמה שבה אני לוקח כפתור ואני משלב את הכפתור הזה בתוך המודעה הפרסומית שלי כדי לחזור למעשה על מה שהלקוח כבר יודע. מה שהלקוח הפוטנציאלי שלי כבר יודע ולמעשה הגיע ממנו. דוגמה נוספת, מוסכניקים תמיד ניסו לעקוץ אותך, זה גם כפתור שנמצא באיזשהו סקר. היישום של זה, נשבע לך שמרמים אותך במוסך. להחזיק כסף זה גם ככה יקר גם בלי שמישהו ינסה לעקוץ אותך. גש עוד היום למוסך פיקסמי וקבל הצעת מחיר הוגנת לטיפולים השוטפים שלך. אוקיי, עוד פעם, אני הולך ואני משתמש במה שנאמר לי על ידי הלקוחות בתוך המודעה הפרסומית שלי, כי אני רוצה לייצר את החיבור הזה ביני לבינם. עכשיו, משהו שהרבה אנשים מדלגים עליו ומזלזלים בו זה כל נושא העיצוב. תבינו שחבל ללכת ולהשקיע את כל הזמן על להכין איזשהו משהו פרסומי, שבסוף לא יעבוד בגלל שזה נראה חובבני, זה פשוט חבל על הזמן שלכם וחבל על הכסף שלכם. להשקיע עוד כמה מאות שקלים אצל מעצב גרפי כדי שזה באמת ייראה נורמלי וזה ייראה יפה ואסתטי, זה שווה כל אגורה שאתם משקיעים. אל תשכחו שמהרגע שהעיצוב הזה מוכן, אתם יכולים לקחת את העיצוב הזה ולהטמיע אותו בתוך דף נחיתה, בתוך פייסבוק, על פליירים, על שלטי חוצות, בעיתונים וכך הלאה. העיצוב נשאר אותו עיצוב. אז שווה להשקיע את הזמן ולעצב את זה, זה גם משהו שנשאר אחר כך אצלכם ואפשר להשתמש בו שוב ושוב ושוב ושוב. דבר נוסף, הגופנים, סידור המודעה, איפה אני שם את התמונה, איפה אני שם את הכותרת הראשית, איפה אני שם את הפרטים שלי, התמונות שאני משתמש בהם, הצבעים שאני משתמש בהם, כל אלו הם חלק בלתי נפרד מהמסר שאותו אתם מנסים להעביר. אתם לא יכולים לשים תמונה של, אם אני אחזור אחורה לדוגמה של מס הכנסה, אני לא יכול לשים פה תמונה של מישהו שהוא מאושר. כי מס הכנסה לוקחים ממני יותר מדי, אני לא יכול לשים תמונה של מישהו שמאושר מזה. אני כן יכול לשים תמונה של מישהו שמעוצבן רגע לפני, ואז אחרי שהוא הגיע לרואי החשבון גרושניק והוא יוצא ממנו, הוא נראה מחוייך ועם יותר כסף בכיסים. זה אני כן יכול לעשות. אבל התמונה, העיצוב, הגופנים, הכל חייב להתאים לכפתורים שמצאתם ולמסר שאתם מנסים להעביר במודעה. ולכן זה מאוד מאוד חשוב ללכת, ובאמת בכל מה שקשור לעיצוב, להשקיע את הזמן הזה על עיצוב נורמלי, ולא לנסות לעשות זה בעצמכם, או בוורד, או לא יודע מה. אוקיי? פשוט תשקיעו את הזמן הזה, לכו למעצב גרפי, זה שווה כל שקל ושקל, ואל תשכחו שבסוף זה נשאר אצלכם. עכשיו, עד לשיעור הבא יש לכם לא מעט עבודה, כי אתם צריכים למעשה ללכת ולעשות סקרים. אתם צריכים להכין סקרים כדי שתוכלו באמת להכין מודעה פרסומית, ולשים את המודעה הזה בסופו של יום, באיזשהו ערוץ שיווקי כזה או אחר, בין אם זה עכשיו באינטרנט ובין אם זה עכשיו לא באינטרנט. אז נתראה בשיעור הבא.